בלילה הראשון של המלחמה, כמובן שקיבלנו הנחיה לכבוש את ראס אל נקב. לקחתי חצי כוח מהסיירת הזאת, והתחלנו לנוע לכיוון תמד. אני רואה מרחוק מסעית אזרחית עם ציוד, עירום גדול של ציוד עליה ודמויות. ותיארתי לי שזה חבר'ה של שרידי החיילים המצריים שהתפזרו בשטח ומצאו שלל. ואז אני פותח באש שם לכיוון הדמויות האלה, חלק מהם קופצות מתחת למכונית, חלק מתפזר. חזרנו חזרה לכיוון אילת ועצרתי ליד המסעית, ואז אני שומע קול של, אני רואה ערימה של גופות מתחת למסעית, ואני שומע קול של בכי. ואני לא מבין מאיפה הגיע קול בכי של תינוק, מזיז את הגופות ואני שולף החוצה. ילדה בדואית. אני מחליט, אני לא אשאיר אותה שם במדבר, אנחנו נמשיך לאילת, הרי כלבים ותנים ו... יכולים הרי לעשות לה את הדבר הגרוע מכל. וואו, ממש מזכירה לי 56 שנה, לא? 55 שנה.